שלום, שמי רבקה קופרמן, אני מורה לספרות בגוש עציון, והיום אנחנו נלמד ביחד שיר של רחל המשוררת, את השיר זמר נוגה. אז לפני שנתחיל, כמה מילים על רחל המשוררת. רחל המשוררת חייתה בארץ לפני 100 שנה בערך. היא הייתה חלוצה, בת העלייה השנייה. חיה רק כ-40 שנה, אבל היא הספיקה הרבה. היא עלתה לארץ, היא חייתה בדגניה, הייתה עובדת אדמה, אבל מחלת השחפת, שהייתה אז מחלת חשוכת מרפא, אילצה אותה לעזוב ולעבור לתל אביב, ושם היא הייתה בשנים האחרונות של חייה, שבהם היא כתבה את רוב השירים הכל כך יפים ומרגשים שלה. רחל לא נישאה ולא היו לה ילדים, והשירים הרבים שהיא הותירה לנו מספרים על הגעגועים, על הכאב, על התחושות שלה. הרבה מאוד שירים שלה הולחנו, אני בטוחה שאתם מכירים חלק מהם. רחל המשוררת נטמנה ליד הכנרת, בבית הקברות ליד הכנרת, שם היא רצתה להיקבר, את הכנרת שהיא כל כך אהבה. ואם אתם מטיילים בצפון, אני מציעה לכם להיכנס לבית הקברות, לחפש את קבר רחל ולראות שם בצד את ספר השירים שלה שנמצא ליד קברה. השירים של רחל אהובים מאוד, מפורסמים מאוד, ויש להם מקום של כבוד בתרבות העברית, בתרבות שלנו. שטר של 20 שקלים נושא את דמותה. פעם הבאה שתפתחו את הארנק ותמצאו שם שטר של 20 שקלים, שימו לב מה כתוב, מה מצויר, שירים של רחל המשוררת. ועכשיו, לפני שנתחיל, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מה מעורר בכם המושג געגוע? כשאומרים את המילה געגוע, איזה רגשות צפים ועולים? איזה טעם, איזה ריח, איזה זיכרונות. כן, מילה מאוד טעונה. כשאומרים את המילה געגוע, אני מרגישה טעם שהוא חמוץ מתוק, או מריר מתוק. אני מרגישה שגעגוע זה התנדנדות בין ייאוש לתקווה. געגוע יש בו סבלנות ויש בו גם קוצר רוח ודריכות. געגוע יש בו המון כוח, אבל יש בו גם נקודות של חולשה ואולי שבירה. אז געגוע זה מושג שמכיל קשת של רגשות מאוד מורכבים, לפעמים אפילו מנוגדים. געגוע זה המושג שילווה אותנו בשיר שאנחנו נלמד היום. ולפני שנקרא את השיר, נתבונן בכותרת, זמר נוגה. אז דיברנו על רגשות מורכבים, ואפילו בכותרת זמר נוגה, שזה שיר מאוד מפורסם ואהוב ומולחן של רחל, גם בכותרת אנחנו יכולים למצוא את השילוב של המר מתוק הזה. כי זמר זה דבר שמתרונן, עליז אולי, מתנגן בתוכנו. זמר ונוגה, מה זה נוגה? נוגה זה עצוב, אולי קודר, יגון וכאב. אז זמר נוגה. כבר בכותרת אנחנו רואים את התמהיל הזה של געגועים, עצב עטוף בהתרגשות, צער מחובר עם שמחה, זמר נוגה. אז עכשיו אנחנו מוכנים לקרוא את השיר זמר נוגה. בואו. התשמע קולי, רחוקי שלי, התשמע קולי באשר הנך, קול קורא בעוז, קול בוכה בדמי, ומעל לזמן מצווה ברכה. תבל זו רבה ודרכים ברב, נפגשות לדק, נפרדות לעד. מבקש אדם, אך כושלות רגליו, לא יוכל למצוא את אשר עבד. אחרון ימי כבר קרוב אולי, כבר קרוב היום של דמעות פרידה. אחכה לך עד יחבו חיי, כחכות רחל לדודה.
והנה הבול שיצא לאור, וגם הוא מכיל את השורות הראשונות מהשיר זמר נוגה. אז אמרנו, זה שיר שיש בו געגועים, ראינו כבר בכותרת את התמהיל הזה. והשיר כולו מתאר לנו דוברת, מישהי שמתגעגעת לאהוב ליבה, אבל הוא רחוק. והיא מייחלת ומאוד מאוד רוצה לפגוש אותו ולראות אותו. נתחיל עם הבית הראשון. ועכשיו אנחנו מתבונן איך המילים, איך החזרות, איך האמצעים הספרותיים מתארים את החוויה המורכבת של הגעגועים. אז בואו נשים לב שהבית כולו, הבית הראשון כולו, הוא שאלה אחת גדולה. זה משפט שהוא כל כולו שאלה. התשמע קולי רחוקי שלי, התשמע קולי, קול קורא בעוז ומעל הזמן מצווה ברכה. זאת שאלה. שאלה שמופנית ממנה אליו. ויש לנו הרבה מאוד חזרות. אנפורה זאת חזרה על מילים בשורות סמוכות. ושתי השורות הראשונות מתחילות במילים התשמע קולי, התשמע קולי, ואיזה עוד מילה חוזרת בשיר הזה, בבית הזה, כמה וכמה פעמים? המילה קול, הביטוי קול. קולי, קולי, קול, קול. מה זה להשמיע קול? אולי אתם מכירים את הפסוק המפורסם משיר השירים, השמיעיני את קולך, הראיני את מראייך, כי קולך ערב ומראייך נווה. אז הדובר האהוב בשיר השירים פונה לאהובתו, השמיעיני את קולך. וכאן רחל אומרת לנו, התשמע קולי, האם אתה שומע אותי רחוקי שלי? הקול הזה מקבל פתאום חיים, הוא כמו יצור אנושי. שהוא קורא בעוז, הוא בוכה בדמי, הכל זה בעצם הפנימיות של הדוברת שהיא שולחת אותו אל הנמען, אל האהוב, שהוא קרוב בלב אבל רחוק כרגע. וזה הבית הראשון, כולו קריאה אחת גדולה, השמעת קול. ונשים לב עכשיו לשורה אחת מתוך הבית הראשון. קול קורא בעוז, קול בוכה בדמי. יש לנו כאן תקבולת. קול, קול, קורא, בוכה, בעוז בדמי. זה חזרה על אותו רעיון, אבל התקבולת היא ניגודית. מה זה קול קורא בעוז? מובע בעוצמה ובכוח. אני קוראת אליך חזק. אבל הקול שלי גם בוכה בדמי, בדמי, בדממה, בשקט. כי כמו שאמרנו בגעגוע, יש לנו תנועה של רגשות, לפעמים אני חזקה ולפעמים אני בוכה ואולי מיואשת. והקול הזה בעצם מספר משהו עליי, על הדוברת, שכל כך כמהה ומתגעגעת. ומעל לזמן מצווה ברכה. בואו ננסה להבין את המילים האלה. הקול הזה, מעל לזמן, מעבר למגבלות הזמן ואולי מגבלות המקום, מצווה ברכה, שולח אליך ברכה. אני מזכירה לכם שרחל חיה לפני 100 שנה, ואז לא היה אינטרנט ולא מטוסים מהירים כמו שיש היום, ולא טלפונים. וכאשר רחל התגעגעה לאהוב ליבה, מיכאל שהיה בצרפת, והיא כבר הייתה בארץ, ידעה שבאמת אין כמעט סיכוי שהיא תפגוש אותו. והייתה מלחמה בעולם, מלחמת העולם הראשונה, הדרכים היו משובשות. באמת לא היו תנאים שהם יוכלו להיפגש. כך שזה שיר שהיא באמת מייחלת שמעל הזמן ומעל המקום הברכה שלה תגיע. ואני רוצה לשאול אתכם שאלה. באיזה נימה מסתיים הבית הראשון? האם יש כאן אופטימיות, תקווה, או פסימיות, ייאוש? מה אתם אומרים? אני חושבת שהבית הראשון, עם כל הכאב והמרחק, יש בו תקווה. כי ברגע שאני שולחת את הברכה, אני שולחת דרישת שלום, יש בי אמונה שזה יגיע, יש בי תקווה שזה ייקלט. ונעבור עכשיו לבית השני. בואו נקרא אותו. תבל זו רבה ודרכים ברב, נפגשות לדק,
נפרדות לעד. מבקש אדם אך כושלות רגליו. לא יוכל למצוא את אשר עבד. מה זה תבל? תבל זה עולם ומלואו. תבל, אנחנו מכירים את הפסוק להשם הארץ ומלואה, תבל ויושבי בה. תבל זה העולם כולו. בואו ננסה רגע, לפני שניכנס לקרוא את הבית השני קריאה צמודה, רק נתבונן באופן כללי ונשאל, מה ההבדל העקרוני בין הבית הראשון שקראנו, התשמע קולי רחוקי שלי, לבין הבית הזה? מה אתם אומרים? הבית הראשון מדבר על פנייה, עוסק בפנייה אישית מאישה לאהוב ליבה. והבית השני מדבר על העולם, אמירה כללית, אמירה פילוסופית, על העולם ועל האדם באשר הוא בעולם. זה בית שלא מתאר חוויה אישית. נשים לב לבית השני, תבל זו רבה ודרכים ברב. כן, העולם כל כך גדול, כל כך רחב, אפשר ללכת בכל כך הרבה דרכים, אבל הדרכים האלה נפגשות לדק, דק זה כמו דקה, דקיק, משהו קצר. נפרדות לעד. יש כאן תקבולת, שוב, נפגשות לדק, נפרדות לעד, מילים דומות, מילים שנמצאות משני צידי התקבולת, אבל הן אומרות אמירה אחת שיש בה ניגוד. הפגישות הן כל כך קצרות, והפרדות לעד. נשים לב ששתי השורות הראשונות בבית השני עוסקות בתבל, בעולם, בדרכים, הכל גדול. ואילו שתי השורות האחרונות בבית השני מתארות את האדם. מבקש אדם, אך כושלות רגליו. לא יוכל למצוא את אשר עבד. האדם אבוד בעולם. העולם כל כך גדול, ואדם כל כך קטן וכל כך מוגבל, והוא נכשל, והוא לא מצליח. הביטוי לא יוכל למצוא את אשר עבד מזכיר לנו את התיאור של חז"ל על מהי זוגיות. מה זה אדם שמחפש בת זוג? חז"ל מתארים לנו את זה כאילו אדם שאיבד משהו. אתם מכירים את ההרגשה הזאת שאיבדתם משהו? איפה שמתי את הפלאפון, איפה שמתי את המטען, איפה שמתי את הספר? כשאני מאבד משהו אני מרגיש ממש שאני חייב למצוא, זה פשוט דוחק בי. זו תחושה מאוד מאוד לא נעימה. וככה אדם שאין לו בת זוג, אז זה כמו אבדה שהוא חייב להחזיר לעצמו. משל לאדם שאבדה לו אבדה, מי חוזר על מי? בעל אבדה מחזר על אבדתו. וככה אומרת גם רחל, בשורה האחרונה, לא יוכל למצוא את אשר אבד. וזה נותן לנו איזושהי תחושה שהזוג הזה לא ייפגש. האבדה הזאת לא תחזור לבעליה. אז באיזה נימה מסתיים הבית השני? בכלל, כל הבית השני כולו? האם יש בו נימה אופטימית, כמו שראינו בבית הראשון, או נימה פסימית, כמו שאני חושבת שיש בבית השני, כבר גיליתי לכם את התשובה. אני חושבת שלבד יכולתם לראות. הבית השני זה בית של מילים קשות, מיואשות. העולם כל כך גדול, והאדם מוגבל, ואי אפשר למצוא את מה שחיפשנו. אז קראנו שני בתים עד עכשיו, מתוך שלושה. ובואו נסכם בקצרה. בבית הראשון יש פנייה אישית, יש בו קריאה, יש את הכל, ויש נימת תקווה, שליחת דרישת שלום, ברכה. ואילו הבית השני שמתאר את העולם, את התבל, אומר משהו די עצוב, פילוסופיה די פסימית. העולם גדול, אבל האדם מוגבל. ולפני שאנחנו יוצאים להפסקה, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. למדנו שני בתים מתוך שלושה. בית ראשון, יש בו אופטימיות. בית שני, פסימי. מה לפי דעתכם תהיה הנימה השלטת בבית השלישי? ואני נותנת לכם עוד משימה למעוניינים. תנסו לכתוב את הבית השלישי. כן? ארבע שורות, מי שיכול גם בחריזה.
תכתבו את הבית השלישי. זה יכול להיות מאוד מעניין. אז נצא להפסקה וניפגש אחר כך עם הבית השלישי.
שלום, אז חזרנו אחרי ההפסקה, ואני מזכירה לכם שנשארנו עם שאלה, מה תהיה הנימה של הבית השלישי? האם תקווה או ייאוש? ועכשיו בואו נקרא את הבית השלישי. אחרון ימיי כבר קרוב אולי, כבר קרוב היום של דמעות פרידה, אחכה לך עד יכבו חיי, כחכות רחל לדודה. אז השיר בבית השלישי נפתח עם המילה אחרון ימיי, מוות שמתקרב, תיאור של סוף, דמעות פרידה. זה נשמע מאוד עצוב. התחושה היא שאין מוצא. נראה שזה הולך לקראת ייאוש. בואו נסתכל, נתבונן רגע במטאפורה הזאת, אחכה לך עד יכבו חיי. החיים מדומים לנר דולק, ויש אמירה מאוד מפורסמת, כל עוד הנר דולק אפשר לתקן. אז בדימון הזה של נר דולק, אנחנו יכולים לשים לב שיש גם אופטימיות, יש תקווה. כל עוד הנר דולק, כל עוד אני חיה, אני אחכה לך. ואם אנחנו נתבונן במילים האחרונות, בשורה האחרונה, כחכות רחל לדודה, אנחנו נשאל את עצמנו, מי זאת רחל שחיכתה לדוד? אז הדוד הוא האהוב, ורחל זאת רחל אמנו, שחיכתה ליעקב 14 שנים. ואנחנו מכירים את הסיפור המפורסם שיעקב מגיע לדודו ללבן, והוא רואה את רחל ומתאהב בה. ויאהב יעקב את רחל ויאמר, הוא אומר ללבן, לאבא שלה, עבדך 7 שנים ברחל בתך הקטנה. ויאמר לבן, טוב, תיתי אותה לך, מתיתי אותה לאיש אחר, שווה עמדי. ויעבוד יעקב ברחל 7 שנים, ויהיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. אז 7 שנים עברו ככה, כי הוא כל כך אהב אותה. ואז הוא נאלץ לעבוד עוד 7 שנים, כי לבן הרמאי נתן לו את לאה, ואמר, אצלנו זה קודם הבחירה, ואז הצעירה. והוא חיכה עוד 7 שנים. אבל לא מסופר בתורה מה עבר על רחל באותן 14 שנים. גם רחל ישבה וחיכתה. וזה מה שמספרת לנו כאן רחל המשוררת. אני אחכה לך כמו שרחל אמנו חיכתה ליעקב, ובסוף זה הצליח. בסוף הם התחתנו. אז הרמז הזה לרחל אמנו מעלה בנו שביב של תקווה, שכמו שזה הצליח אז וההמתנה הארוכה הייתה משתלמת, אולי גם עכשיו אני אחכה כמו שהיא חיכתה וניפגש בסוף. רחל, אנחנו נפתח עכשיו סוגריים, ואני אספר לכם שרחל המשוררת מאוד אהבה והזדהתה עם הדמות של רחל אמנו. זה לא רק השם המשותף, אלא הדמות של רחל, שהייתה דמות שגם לה היו חיים קצרים, גם היא חיכתה הרבה זמן לאהוב, גם היא חיכתה לילד, וגם היא הייתה אישה אמיצה שעשתה דרך ארוכה. אני אביא לכם 2 ציטוטים משני שירים של רחל המשוררת שעוסקים ברחל אמנו. מתוך השיר שנקרא רחל, הן דמה בדומי זורם, הן קולה בירן, רחל הרואה צאן לבן, רחל אם האם, רחל החקלאית, כמו שאני חקלאית, רחל בארץ ישראל. והנה השיר שמתאר את הגעגוע והכמיהה לילד. עוד את מרמר כרחל האם, עוד את פלל כחנה בשילו, עוד אחכה לו. כך מסתיים השיר עקרה. אז אנחנו רואים שיש כמה דוגמאות של שירים שרחל המשוררת מתחברת ומזדהה עם רחל אמנו. ונחזור לשיר שלנו. קראנו את 3 הבתים, ואנחנו יכולים לראות שיש מבנה מאוד מעניין שמארגן לנו את השיר בצורה שכזו. הבית הראשון, התשמע קולי, זאת קריאה אישית. הבית השני, תבל זו רבה ודרכים רב, זאת אמירה כללית על התבל ועל האדם שכושלות רגליו.
והבית השלישי, שקראנו עכשיו, הוא שוב חוזר לנימה האישית, אחרון ימי, אחכה לך. הבית הראשון ראינו שיש בו תקווה. דרישת שלום ממני אליך מעל הזמן. הבית השני, ראינו שיש בו ייאוש, כישלון, אבדה, חוסר יכולת למצוא את הדרך. והבית השלישי, שמתחיל בצורה כל כך עצובה על המוות המתקרב, מסתיים בנימה של תקווה, אחכה לך, כחכות, של ציפייה, של המתנה, של נחישות. אני לא אתייאש, אני אחכה עד שיחבו חיי. אז כל השיר כולו זה שיר של געגוע, שיש בו תנועה בין ייאוש לבין תקווה. והסיום של השיר, עם כל הקושי ועם כל האמירה שזה אחרון, זה סיום שמדבר על אופטימיות, תקווה, אחכה לך כחכות רחל לדודה. השיר זמר נוגה התפרסם מאוד, והוא זכה ללחנים ולביצועים רבים. ואתם בוודאי מכירים, אוהבים לשמוע מוזיקה, ואתם יודעים איזה כוח יש למוזיקה. ומוזיקה טובה שמתחברת עם מילים עוצמתיות, זה שילוב אומנותי מנצח. ואני רוצה להשמיע לכם כמה ביצועים של השיר זמר נוגה, ונחשוב ביחד איך המוזיקה, הלחן והביצוע מפרשים את המילים ויוצרים פרשנות מעניינת לשיר. אז הביצוע הראשון שאנחנו נשמע זה על פי לחן של יוסי מוטצקי, ושרה אותו הזמרת אופרה חזה, ואני רוצה עכשיו שתשימו לב. הסולם של השיר הוא סולם מינורי, הכוונה היא עצוב. המשקל של השיר הוא משקל משולש, 1-2-3, 1-2-3, כמו ולס כזה. כן, זה זמר, זמר נוגה, אבל זה ולס כזה, מתנגן ועממי. זה יוצר איזושהי אווירה מסוימת. אז אנחנו נשמע, לא נוכל לשמוע את הביצוע כולו במסגרת שלנו, אבל נתחיל ונשמע את השיר בביצוע של אופרה חזה. של דימון פרידה אחכה לך
את האווירה הנינוחה, העצובה, הנוגה של הזמר הנוגה בביצוע של אופר חזה. ועכשיו אנחנו נעבור לביצוע נוסף. הביצוע השני מאוד מאוד מפורסם. אני בטוחה ששמעתם אותו מתישהו. הלחין אותו שמולי קראוס, ומבצעת אותו להקה שנקראת החלונות הגבוהים, שני זמרים, שמולי קראוס ואריק איינשטיין, וג'וזי קאץ שהיא זמרת. אז אנחנו רואים שיש לנו כבר כאן איזשהו דואט בין גברים לבין אישה, והלהקה הזאת משתמשת בדיאלוג הזה שיכול לבוא לידי ביטוי בביצוע. המאפיינים של הלחן הזה זה שהסולמות משתנים. גם מז'ור, שזה נחשב סולם שמח, וגם מינור, שזה סולם עצוב. המשקל של השיר הוא לא משולש כמו שראינו בביצוע הקודם, אלא משקל מרובע. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. ואתם תראו שהאווירה שונה לחלוטין, והביצוע באמת מפרש את השיר בצורה שיש איזשהו הדהוד הדדי. הבית הראשון חוזר פעמיים, תשימו לב כשאתם מקשיבים. מי מתחיל ושר בבית הראשון, ומי שר בבית השני. אני לא יודעת אם נוכל לשמוע את השיר, את הביצוע כולו, אבל כשנגיע לסיום השיר, תשימו לב באיזה דרך מעניינת המבצעים מסיימים את השיר. האם הוא נסגר, האם הוא נשאר פתוח, איך זה מפרש את האווירה שמתוארת במילים? איזה מילים חוזרות בסיום? אז עם כל המשימות האלה, תקשיבו עכשיו לשיר ולביצוע שלו, ותוכלו לראות שזה יוצר אווירה שונה לגמרי מהביצוע הקודם. אז קדימה, בואו נשמע. נשמע קולים רחוקי שלי, את נשמע קולים באשר הנך, קול קורא בהוס, קול בוכה בדבי, ומעל הזמן נצווה ברכה. אז שמענו בביצוע הזה את הדואט בין הקולות של הגברים ושל האישה. שמענו איך השיר מסתיים באיזושהי תקווה, התשמע קולי, כן? חזרו אל תחילת השיר ושרו שוב את השורה הראשונה, התשמע קולי, רחוקי שלי. זאת בהחלט פרשנות למילים של רחל המשוררת. ואני רוצה לספר לכם את גלגולו של השיר הזה, שהוא באמת הפך להיות שיר כל כך מפורסם
וכל כך נוקב בשירה העברית. אולי שמעתם על אילן רמון, שהיה האסטרונאוט הראשון שטס לחלל, במסגרת חלק מצוות מעבורת קולומביה. ובאותו זמן שהוא שהה בחלל, רונה, אשתו, שנפטרה לצערנו מאז, החליטה להקדיש לו את השיר זמר נוגה. והשיר שודר בחללית, זה השיר הישראלי הראשון ששודר בחלל. ולצערנו הרב, בדרך חזרה לכדור הארץ, מעבורת החלל התרסקה, וכל אנשי הצוות שהיו שם, כולל אילן רמון, נהרגו. והשיר הזה, זמר נוגה, שנשלח לאילן רמון לחלל, הפך בעצם לקבל משמעות מאוד מצמררת. הוא נשלח אל הטבל הרבה, כן, אל מעבר לכדור הארץ, במרחק הזמן, מעל הזמן, מצווה ברכה, אבל מבקש אדם וכושלות רגליו, ואנחנו פתאום מבינים את המשמעות הטרגית והנבואית, שהאדם לא הצליח להגיע ולא הצליח לבצע את המשימה, והפרידה הייתה לעד. אז אנחנו נצפה עכשיו בסרטון נוסף שבו תשמעו שוב את להקת החלונות הגבוהים. זו הלהקה ששודרה, זה היה הביצוע ששודר לאילן רמון, יחד עם סרטון קצר של אילן רמון שמקבל את השיר הזה שהוא שם בחלל. אז בואו נראה. A very good morning to the red team. We're looking forward to another productive day with you. The music was for Elan. That was Hatishma Koli by Hakalunet Gavohim. Good morning, Houston. It's great to be awake for a beautiful, very old song by a very good singer. And it's great to be here in space and שיר, מילים של שיר מתגלגלות ללחן ולביצוע והופכות להיות סיפור אישי
משמעותי, נבואי, כואב ומצמרר. ככה השירים יכולים להתגלגל ולהפוך בעצם לשירים שיש בהם תחושה שהם נוגעים בנו, גם אם זה 100 שנה אחרי שהם נכתבו, מפני שהכוח של המילים הוא כוח לתאר כאב ורגש וגעגוע, וזה סוד הקסם של השיר הזה, שמתפענח כל פעם מחדש ומקבל משמעויות וגוונים כל פעם שוב ושוב. אז אני מזמינה אתכם להזין לעוד ביצועים נוספים ומרתקים שיש לשיר זמר נוגה, וכל פעם תראו איך הזמר או המבצע נותן לזה משמעות אחרת, משמעות נוספת, לאותן מילים קסומות וכואבות שכתבה רחל לפני 100 שנה. אז תודה שהשתתפתם בשיעור, ומאחלת שיהיו ימים טובים.